מה אמוני, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה, בוא לפה. איך הוא מתכופף תמיד בדיוק שנוקטים? לא ברוד, אני על הכחול אני. וואי, זה סרטון! יאס! בן של זונה. איזה סרטון, הנה, תראו שהוא לפנות אותו. בטח שצילמתי את זה. וואו, פגעו לי מישהו בראש. איזה סרטון אגדה. מה, לא ראיתי את זה, אחי? הוא אף באוויר עם הרגל כזה. הוא גירד את הרגל, והוא גירד את הרגל, והוא גירד את הרגל השנייה.